יום כיפור זה למעשה המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. בורא עולם בא ואומר לנו, אני נותן לכם יום אחד בשנה שבו אתם יכולים לתקן את כל השנה. אבל עשינו כל כך הרבה טעויות, נכשלנו בכל כך הרבה דברים, קלקלנו בכל כך הרבה קלקולים. עד כדי כך, הקדוש ברוך הוא אומר כן. אני נותן לכם כזה יום של רק תחזרו בתשובה ביום הזה, תבקשו ממני שאני אסלח לכם, אני מוחק את הכל. באמת, אם אנחנו מתבוננים, אין מתנה יותר גדולה מזאת, מאז שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את יום הכיפורים במתנה כזאת היא גדולה. על ידי ההכנה שלנו לקראת יום הכיפורים, שאנחנו באים בפשטות, מבקשים מבורא עולם, בורא עולם, תסלח לנו על כל הטעויות שעשינו כל השנה. אם אדם אומר את זה באופן כללי, זה פועל פעולה עצומה מאוד. אבל אם אדם זוכר ויכול גם לפרט את הטעויות שעשה במשך השנה, את הכישלונות שעשה במשך השנה, בוודאי שזה עוד ועוד מועיל. יום כיפורים זה עיצומו של יום מכפר. כי ביום הזה יכפר לכם, לתאר אתכם מכל חטאותכם, זה כפשוטו מתקיים. זה יום שבו נפתחים כל השערים של הרחמים, של המחילה, של סליחת עוונות, כשאדם בא בהכנה נכונה, בא ברצון טוב, בא בהכנעה לפני הקדוש ברוך הוא, הוא יוצא מיום הכיפורים נקי לגמרי. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.